אז אנחנו עוברים בינתיים להצבעה על הצעת חוק להתפזרות הכנסת התשע-עשרה, התשע"ג 2013, של חברת הכנסת זהבה גלאון וקבוצת חברי כנסת, קריאה טרומית. מי בעד? מי נגד? נא... בעד 84, אין... הלו. מה זה? מתנגדים, יש נמנע אחד. הצעת החוק של זהבה גלאון וקבוצת חברי הכנסת אושרה בקריאה טרומית ותועבר לוועדת הכנסת להכנתה לקריאה ראשונה, בתקווה שעוד היום היא תוכן לקריאה ראשונה. אנחנו עוברים להצעת החוק הבאה,